יעל שבח, אלמנתו של רזיאל שבח, זכרו לברכה, קיבלה מעט נחמה לאחר הפעילות המוצלחת של צה"ל, שבמהלכה נתפס אחד המחבלים שרצחו את בעלה וחוסל אחד מהם בקרב יריות. טל מאיר פגשה את יעל לרעיון מיוחד. הנה. בואו, מי רוצה לשתות מים? בואו. שבועיים לאחר האסון הכבד שפקד אותה, יעל, אלמנתו של הרב רזיאל שבח, מספרת מה עבר עליה מאז השיחה האחרונה עם בעלה, רגעים ספורים לאחר שנפצע אנושות בפיגוע ירי. הוא אמר, אני אוהב אותך, ירו בי. ואז כאילו היה רגע כזה של מה? שהבנתי כאילו מה שמעתי, אבל לא הייתי בטוחה, אז הורדתי אותו מרמקול. ואז הוא אמר, ירו בי, אני בכניסה לחוות גלעד. אז אמרתי, טוב, ביי, וניתקתי. ואז הכל התחיל לעבוד על אוטומט, כאילו, התקשרים לזה, התקשרים לזה, שולחים הודעות לזה, ובראש שלי כל מה, מה שרצתי זה שכאילו בסדר, יש פיגוע ירי, נכנסה לחוות גילה, וקחו אותו לבית חולים, מקסימום קטעו לו רגל, יחזירו אותו הביתה. הרב רזיאל שבח היה בדרכו הביתה לחוות גלעד, כשהמחבלים ירו לעברו עשרות כדורים. יעל התבשרה על מותו כשהגיע לבית החולים מאיר בכפר סבא. ביקשו ממני לבוא לראות אותו. מזיעית אותו? אז נכנסתי, אמרתי לו, שמה ישראל. נפרדת ממנו? כן, זה קצת... לא היה... זה לא היה הוא. זה הבובה של עצמו. זה לא... לא חי, לא חם. פחיתי המון. המון בכיתי. נראה לי עד ההלוויה, כאילו, וגם אחרי. לא הפסקתי לבכות, כאילו. אבל שוב, זה כאילו היה בכי מאוד מאוד, לידו זה היה מאוד קשה. זה היה מאוד קשה. אתה רוצה להרגיש, כאילו, להיפרד. אתה רוצה להרגיש את הרגע האחרון. זה לא, ממש לא, ממש לא זה. ממש לא זה. היא נותרה אלמנה עם שישה ילדים. שאלתי אותם, כאילו, מה אמרו להם? אז הם אמרו שאמרו להם שאבא נפטר. ואז הם שאלו מה קרה. אז אמרתי להם שמחבלים ירו באבא. והם שאלו אם זה כאב לו. ומה יהיה עכשיו? ואיפה הוא עכשיו? ועובדיה שלי, הקטנצ'יק, בן 3.5, אמר כנראה משפט שאמרו לו פה בבית. אז עכשיו הוא לומד עם הרב עובדיה בשמיים. זאת הייתה הדרך שלו בעצם כאילו... לתפוס את זה, כאילו, איך אפשר לקשמי ילד בן 3 לתפוס דבר כזה. באים איתנו? לאן אנה? לקבר. של מי? של אבא שלי. באמת? של אבא שלי. אהב אותו? לא, כן. בטח שאהבת, אהב אותו, גם הוא אהב אותך. לאחר שבוע של מצוד ותחת קרב יריות בג'נין, חיסלו כוחות משמר הגבול את אחד מחברי החוליה שרצחו את הרב שבח, שני מחבלים נלכדו, וככל הנראה מחבל נוסף נמלט מהמקום. במהלך חילופי היריות נפצעו שני לוחמי ימם. פגשתי קצת כאילו תחושת אכזבה כזאת, תחושת פספוס כזאת, כאילו מה, למה כוחותינו צריכים להיפצע עוד פעם בשביל דבר כל כך מגוחך, כאילו תורידו להם איזה טיל נונטט, מה אתם נכנסים ברגל, מתחילים לברור ואז נפצעים ועוד רוגמים אותם באבנים? זה מביך קצת, זה נותן תחושה כזאת, דווקא לא גאווה. יש לי המון תודה והמון הוקרה על המהלכים האלה. אני חושבת שזה לא קשור לחיילים בשטח, בפיקודי יותר, ברחוק, בדרג המדיני, יש משהו מעוות מאוד, משהו מביך מאוד. זה נראה לכם משהו שצריך להתגאות בו, שנכנסתם באישון ליל ותפסתם בדיוק את המחבל הספציפי הזה, וכשיצאתם רגמו אתכם באבנים ויש שני פצועים, זה לא, ממש לא מחמיא כל הדבר הזה. מיד לאחר הרצח, יעל נלחמה להקמת בית קברות בחוות גלעד, ובעלה הוא הראשון שנקבר כאן. הוא ידע שחוות גלעד צריכה שיהיה לה בית עלמין כדי שזה יהיה אחיזה אמיתית בקרקע.
ובשביל שיהיה בית עלמין צריכים להיות מתים שם. הוא אמר את זה כמה וכמה פעמים. זה היה מאוד ברור שפה הוא צריך להיקבר, כי פה הוא, זה מפעל חייו בעצם. פה הוא התקדם תורנית, פה הוא השפיע תורנית, פה אנשים מעריכים אותו, פה הוא נרצח. פה אנחנו גרים, זאת אומרת, יותר חזק מזה לא יכול להיות. כאילו, זה לחטוא לאמת שלו, לא לקבור אותו פה. קייטי קוראת לראש הממשלה לפעול להסדרת היישוב. אם אתם רוצים לתת נחמה, תפעלו, תעשו משהו. גם בהיבט החינוכי מול מי שפגע. זה לא הגיוני שאנחנו נמשיך לחיות פה כמו כלבים. הנה, הוכחה. מה זה, הפסקת חשמל? הפסקת חשמל, כן. שר הביטחון הבטיח חשמל. הבטיח, וזה, הנה, זה לא קורה. זה קורה, מן הסתם, את יודעת, אבל הכל תקוע אצל פיקודים. לא מכירה כפר ערבי אחד שבוכה על חשמל, כמו שחוות גלעד בוכה על חשמל. באמת, זה בעיניי זה פשוט משהו שאני לא גאה בו. מדינית, באמת, כאילו כל יום חדש אנחנו שואלים את עצמנו, איפה הגאווה הלאומית שלנו? אדוני ראש הממשלה, איפה העמוד שדרה שלך, כאילו... באמת, ואם אין לך עמוד שדרה, בוא תגיד, אין לי עמוד שדרה. גדול האוצר, רבה לישראל, מכל אבונותיו. מה הקושי הכי גדול? להגיד לך שזה מפתיע אותי שהוא קדוש, זה לא מפתיע אותי. כלפי שמיים, זה לא מפתיע אותי שכאילו השם רצה אותו לידו, בכלל לא. השאלה היחידה שיש לי זה למה עכשיו? כאילו, תן לנו ליהנות ממנו עוד קצת, עוד כמה שנים. זה צעיר מדי. תן לנו, אני לא יודעת, סימן שהחיים זמניים.